טוב, מה קורה אנשים? כאן אורטקראפט. והיום אני משחק עם חברים שלי. מתקדם ליוטיוב? ברור. נתתם לו? זה לא ששומעים אותו משהו. כן. אוקיי. אנחנו משחקים בהאנגר גיים. השרת הזה של ה10, פתוח? שקד. שקד. כנס להאנגר גיים. להאנגר גיים? כן. אז שהיינו? בהתחלה? כן, כן, בארנה. בסדר, באיזה ארנה? 18. רגע, חכו לי, אפילו לא נכנסתי לסרבר. אתה עושה סרטון ליוטיוב עכשיו? כן, כן, זה מצלם. אתה בטוח מעלה אותו? ברור. כמו כל הסרטונים. אני נכנס לארנה 18 והוא אפילו לא בפנים. טוב, אני ליד הארנה, איפה אתם? אני ליד הארנה גם. כנס כבר. אני לחצתי על השלט של הארנה. אני גם. אוקיי, הנה שקד. הנה אלי. טוב. הלו. זה התנתק. יאללה, כולם לעשות סגבות. איפה אתם? סגבות כולם. אנחנו בארנה. אני גם, אבל איפה? אני לא רואה, אני רואה רק אותך, מה אתה? הנה גם, הנה שקד. חכה, אני עכשיו... אבל 2, 1... לא אמיתי. יש פה מלא אנשים. מה זה? מה זה? זה לא נותן. כי עכשיו זה יעשה ספירה עוד פעם. לא, וואו, הוא סתם כתב, אתה לא יודע. תראה, תלחץ עליו. הנה, הוא עושה גו. רגע, איפה? תגיד, אתה מפגר, תראה מי כותב את זה. איך הוא כותב עם אותיות הנה, עוד 20 שניות. זה אמיתי, כי כתוב שם survival games. גיימס סתם. בסור לנו למות. 10 שניות. אף אחד לא הורג את אף אחד, כן? כן. רק בדאת'מאץ'. 2, 1. אוקיי, יש לי מלא דברים טובים. גם לי. יש לי חרב דיימונד. יש לי גם. נעלי דיימונד, חולצה מדיימונד, כובע מאיירון. יאללה, התחלנו מה, זה לא אני. אלי, בוא איתי, אלי. זה היה הוא. אלי. אני הורג אותו. אוקיי, הוא נותן לי מכנסי מדיימונד. אלי, בוא איתי. לא. בוא נהרוג אותו, בוא. רגע, בוא נלך עליו. אוקיי, אני הולך עליו. הוא עשה אנדרפר. בואו, יש לי אנדר צ'סט. גם לי. אבל אני יכול לקחת מה שאני רוצה. איפה אתם? חכו רגע, אל תתפזרו. הוא בורח עם פינות ספר בן זונה הזה. שקד, תשמור עליי בינתיים. מה לשמור עליך? תשמור עליי רגע, אני לוקח את דברים מהאנדר צ'סט. זה היית אתה? בסדר, אני שומר. טוב, אוקיי, אני מוכן, בואו. רגע, אני גם רוצה לצלם עכשיו. תביאו, יש למישהו כובע מדיימונד בשבילי? לא, יש לי רק נעלי דיימונד בשבילך. יש לך חולצה בשבילי? עזבו שנייה, שמרו עליי, אני רוצה להתחיל לצלם. כן, גם לא יש לנו. שלום יוטיוב, אנחנו כאן באמצע האנגר גיימס. איתי אלי מטר. תקרא לי אורטקראפט. היי, יש לי שובץ כאן. אדיר, כמה דברים. נתתי לך נעליים, למה אתה לא לובש אותם? לי הבאת. מתי נתת לי? הנה, קח אותם. יופי, תיתן לו.
תן לו את הנעליים שהבאתי. תיתן. רגע. בבקשה. רגע. בוא, תודה. בואו, אני מחפש תיבות. לא, עצור. אני ארביץ לך. בואו, למעלה. היי, די. אז קח. אוי. תביא, לא, זה בשבילי. זה מה שרציתי לתת לך, כולה את זה. תודה. בבקשה. לאן אתם רוצים שנלך? לא יודע. בואו נקטול לאנשים. לא, בואו כמה שיותר רחוק מהספאון, סבבה? לא, בואו לספאון. לא. בואו נחפש תיבות. בטעות נפל. הנה איש, בואו אחריי. אני רואה ניק. בוא למים. בואו. איפה אתה? בואו אליי, בואו. אני גם רואה איש. הנה, זה אני. בואו לשם, יש שם איש. הוא עומד על שיפט. אני יורד. הנה, הוא למעלה, על הגג. יש לך חצים, תזרוק לי חצים. לי אין חצים, אם לא טועה. נראה לי הוא עלה עם אנדר פרל. גם עלי עליתי. פאק, אני לא מאמין. הרגו אותך? לא, מתתי מלאגי. אני עשיתי עם האנדרפר, ואחר כך אני עפתי. יש, מה? מה זה? הוא לא דיימונד. על הספאון. אני בספאון. עזוב. הוא הרג אותי אחרה. כולם לארנה 18. יאללה, בואו. 18? כן, לא, היא תפוסה. לארנה 17. יאללה. אתה מצלם, כן? כן. מזל טוב. בואו לבחוץ. אוי, נכנסתי לארנה 16. ספאון. בואו ל-16. בואו ל-16 אז. אז יאללה, בואו ל-16. רק אני פה. יאללה, אני גם בפנים. איפה? מיסטר צ'יינג' סתם. איפה אתה, שקד? כאן. אתה ב-16? כן. הנה אתה, אוקיי. לכולם יש ערוץ ליוטיוב, חוץ ממני. גם לי אין. חכה, אני עוד מעט מעלה את הסרטונים. אני עוד מעט עוצר את הסרטון. אני כבר באמצע הסרטון, אחי. כי מותר לי לצלם רק 10 דקות בגלל אני מוגבל לזמן כזה. במקורי... אתה צריך לקנות בשביל זה. כן, צריך לקנות כסף. כן. איזה חרות. כסף, מה? איזה מזל. זה עוצר לי לבד. יש לנו עוד 3 דקות. איפה אתה? סגוות. אלי, אני לידך, אלי. עשיתי סגוות וכולם והתחלנו את זה. כן, גם לי זה קרה. לא, אני כזה... הנה, רק שלושתנו פה. אז לא לחץ. 10, לא להרוג. 4, 3, 2, בוא נחזור את העולם. 1. חבר'ה, דיימונד. יש! תראו מה יש עליי. תראו מה נהייתי. שאני הורג אתכם. היי, גנב! לא נורא. תתמודד. יאללה, בואו. יש! אני דיימונדיסט. למי יש מכנס? למי יש כובע? לי. שבילי. לי. בוא. תביא לי. תביא לי משהו מדיימנד, אין לי כלום. אני אביא לך. אל תדאג. תביא, נו, די, זוז. קח, בטעות, קח. זוז מפה. אתה גם אני רוצה זה... רגע, איפה אתה? נעליים, אתה צריך נעליים. כן. קח. בוא שנייה. אני צריך גם מכנסיים. בוא, מטר. קח. תביא לי. גם אני צריך מכנסיים. אין לך עם מה להילחם. אני רציתי להביא לו. טוב, לא משנה. עזוב, לא נורא, מה יקרה? טוב, האמת שיש לי 2 כאלה. יאללה, אני הולך למערה הזאתי. רגע, עזוב. בוא ניקח קודם כל הכל מפה. אוקיי, לקחנו. אני מאחורי אלי. אבל אני מאחוריך, מטר. יאללה, בוא. חרות. איזה פרקור. אנחנו מתים רק בדף-מג'. פרקור של אבא. וואו. פה להיזהר כולם. אני לא יכול, יש לי לגים. אל תעשה את הפרקור, עדיף. טוב, בוא, תחזור אחורה. אוקיי, אני עומד לעשות את הפרקור של האבא, האמיתי. ולא היה לי לגים, אז הייתי זה. אני עומד לעשות. אני לא יכול להרביץ לאף אחד גם. קודם כל, כן, אתה בלאגים. אוקיי, 1. בוא איתי, שון. מה אתם עושים? אני ארוג אתכם, מטומטם. זהו עשה את זה. איזה רשע. איזה חרא, יצאת אבל?
תן לי מכנסיים.